מה קורה בנות? מה אתם עושות? שלום, ברכות בנים, זה אבא. מה אתם עושות? מה? קניות? וזה אבא? לא, זה לא טעים ואין לי איפה לשים את זה. איפה אתם? איפה אתם נמצאות? רגע, שנייה, שאלה, דרי. איפה אתם נמצאות? ו? וואו, וואו, איזה סוכריה נוקבת, דר. מה זה הסוכריה הנוקבת הזאת? אז בוא ניקח את זה. לא. כן, לא. וזה? תבחרו מה שאתם רוצות, בנות. מה אתם עושות, בנות? איפה תפסתי אתכם עכשיו? איפה? זה מוזיאון. מוזיאון של איפה? מוזיאון של מה זה, דרי? עוד היה. פיצה. מה הבאת פה? נו. זה. אני עכשיו פותחת. לא עכשיו, איזה עכשיו? במטוס. פותחת את זה. לא, לא, במטוס. אוקיי, אז תראו מטוס. וואו, איזה כיף. יש מלא. לא, בכי, נעשה לכם דרוג. מתי? בטיסה. בטיסה. יאללה, נחכה. במלון. תסתכלו עליי. טוב, הדרי עושה עוד סלטה. אתם מוכנים? מוכנה? יאללה. זה. יאללה, דרי. עכשיו תודה. שפגאט, יאללה. וואו, איזה שלג. הגענו למטוס. בנות? עוד היה? הדר? מתרגשות? אתם מוכנות לישון 12 שעות היום? לא. מה זה לא? את מוכנה לישון 12 שעות? אני לא יכולה לחזור בזה. הדר, 12 שעות רגע אני לא רוצה לשמוע, שמעת? עוד היה? 12 שעות של שקט. קיבלנו ארוחת דרי? נעבוד. מה קיבלת? היה? נעבוד. שתייה? כל הכבוד. דרי, מה בחרת? קציצות מקוסקוס? לא. או פסטה? פסטה. פסטה? בוקר טוב. אכלנו ארוחת בוקר. ארוחה שנייה, 30 שעות האלה. דרי, טעית? עשינו חלק? אני אוכלת ירקות, חביתה, וגות, פועלת יפה. לחם. הדרי שלום. הגענו למיאמי. איזה כיף. עוד היה. הדרי. אימוש. אבא, תראה להם את התמונה הזאת. מה זה? מה רשום פה? בסמ... מה קרה? מה? וגם פגשנו אלווינס איסלנד, אני גם פה, אני גם במיאמי נמצא. טוב, הגענו למלון, איזה יופי, איזה נוף, עוד היה הדר, וואו, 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 אבל